בוב דילן? לא. אחרי זה בוב דילן? לא. שיסטו ים ושלי. שיסטו ים ושלך? כן. אוקיי. אוקיי. השיסטו ים זה האמת הסינגל השני. תחליטו. אוקיי, אני אגיד לך, זה קצת מבלבל. אנחנו מתחילים. אתה תגיד, עזוב. אני פשוט אגיד את זה. אז אלה הצלילים של זמר, יוצר, צעיר, בן 26, אורי רונן. נמצא איתם כאן באולפן, סטודנט שנה ראשונה במכללת ספיר. שלום. אהלן. בוא תספר לנו, מה אנחנו שומעים עכשיו בצלילים הנחמדים? הצלילים הנחמדים זה הסינגל השני שהוצאתי, זה נקרא She's Too Young. שיר שכתבתי לפני איזה 4-5 שנים בערך, והחלטתי להקליט אותו ממש בתקופה האחרונה. והוא על? הוא על בחורה, כן, הייתה צעירה מדי, אז... הייתי צריך להפסיק את זה. אז למדת לקח. פשוט לא, אסור. כן, אבל זה בסך הכל שיר כזה שאני מאוד אוהב, חמוד. יעל צבי, שהיא זמרת מעולה, עזרה לי להפיק אותו וגם שרה בפזמון, וגם מנגנת בפסנתר. אז אנחנו נגיד, לא נגיד הכל עכשיו, אבל אנחנו נשמע את הסרט, את השיר עצמו. אז ככה, קודם כל אתה משתתף בפרויקט שנקרא קנגרים, ואתה מארח חברה לקשישים, או לקשישה, או לקשיש, תכף אתה תגיד לנו נכון. כן, קשישה. הוא מקבל בתמורה מלגה מלאה, וזה פרויקט יפה ונחמד, מכללת ספיר, אורי רונן, הנה נשמע. דאעש, מה אתה עושה פה? אתה שר רק באנגלית? כן. כן, רק באנגלית. תשמע, אתה בחור מסודר, גם זמר, גם יוצר, גם ישן עם קשישה, וגם יש לך פיזיותרפיסטית צלמת. מה עוד אתה צריך? מה עוד בן אדם יכול לבקש? טיסה לחו"ל, סתם. כן, יש כאלה, חיים טוב, חיים טוב. יש לנו משהו בעברית? יהיה לנו משהו בעברית? אין, אני נשאר רק באנגלית. וכי למה? למה? כי אני גדלתי ממש על המוזיקה האמריקאית, עוד לפני הישראלית. אתה... אני מאוד מושפע מאמריקה, אתה יודע, כל התוכניות טלוויזיה, הסרטים... אתה רואה מאמריקה? לא. לא. האמת, איכשהו תמיד החיים שלי התקשרו לאמריקה, שאח שלי היה שם בקולג' ואחותי עכשיו גרה שם בניו יורק עם בעלה, שיש להם סטארט-אפ. כאילו תמיד אמריקה, חבר הכי טוב שלי התחתן שם, אז... תמיד איך שאני באמריקה. אמריקה, אמריקה. סיוון פה זה אמריקה, לא? הכל בגדול באמריקה. לא? כן. אז זהו, הכל אמריקה. למה באמריקאית? למה באנגלית? למה באנגלית? כן. זה פשוט השפעה. קודם כילד גדלתי על השירים האלה. לא שיש לי משהו נגד אנגלית, אבל אתה יודע, בכל זאת צריך לשאול, למה דווקא באנגלית השאר? פשוט המוזיקה ששמעתי בתור ילד, ובתור נער תמיד זה היה באנגלית, גם אם זה היה בסגנונות שונים לגמרי, כמו היפ-הופ ו-R&B, ואיכשהו עם השנים שהתבגרתי זה עבר לרוק ולפולק ובוב דילן והביטלס. טוב, בוב דילן אני רואה ככה ממש כן, מול עיניי, כן, זאת עם הגיטרה ועם המהפוכית הצמודה לצוואר. נכון. ואיתה עוד מעט אנחנו נשמע את הסינגל הבא שלך, שהוא בעצם שיר של בוב דילן. לא? לא, אני אסביר, אני אשיר שיר של בוב דילן, שהוא בעצם... שיר שאני הולך להופיע איתו ביום שלישי בהופעת מחווה לבוב דילן, באוזן בר בתל אביב. יהיו שם עוד הרבה שלישי אומנים. שלישי הקרוב, כן. שלישי הקרוב, כן. שלישי הקרוב. באוזן בר בתל אביב, יהיו שם הרבה אומנים, קטעי וידאו, זה הולך להיות ערב ממש ארוך, שלמעשה זה... חוגגים את האלבום שלו שיצא לפני 40 שנה, שנקרא Blood on the Tracks. אבל לפני כל הבלאד און טראקס, בוא תספר לנו על הבלאד מסוג אחר, זאת אומרת, אתה גר שם עם קשישה, איזה כיף זה. אני גר עם קשישה, כן. חוויה לא נורמלית, לא? זה כמו האח הגדול כזה מרגיש, כי זה אני ועוד שתי סטודנטיות, כולם במלגה, וכן, היא אחלה, לפעמים מכינה לנו קוסקוס, לפעמים מרק. מה שמה בישראל מותר להגיד? שמה בישראל זה אסתר, כן, אין בעיה. אסתר. אז היא מכינה לכם קוסקוס? מה היא מכינה?
כן, יש אחלה מאכלים מרוקאים, אז תענוג. ניחשתי, כן. לא אמרת לי קודם. נכון, ניחוש טוב. כן. וזהו, זה פרויקט של משרד לאזרחים ותיקים, עם התאחדות הסטודנטים בישראל, ככה שזה באמת שילוב טוב לכולם. וכי, כי זה בעצם חוסך לך כמובן, ומשאיר לך את הכסף בשביל הפקות. כן, הפקות, הקלטות, זה עולה לא מעט. אתה לומד תרבות, יצירה והפקה, במכללת ספיר. כן, אחלה. השנה? ראשונה. שנה ראשונה. זאת אומרת, אתה רק מתחיל, כבר יצרת, אתה סיימת את הלימודים בעצם. אני עוד יצרתי לפני שלמדתי ליצור. אז מה תעשה כשתהיה גדול באמת? החלום זה להיות, אתה יודע, להגשים את החלום ולהיות זמר ומוזיקאי ויוצר בישראל. קודם כל נגיד את השם שלך עוד פעם, שידעו. אז זה אורי רונן. בדיוק. והאמת שזה באנגלית גם. אם רוצים למצוא את השירים שלי, זה באנגלית תמיד, אז אורי רונן באנגלית, ואפשר למצוא אותי בלי בעיות באינטרנט. יפה מאוד. אז אני שמח לשמוע, ועכשיו אני רוצה לשמוע ממש משהו של בוב דילן. בוא נעשה דילן. זה נקרא You're Gonna Make Me Lonesome When You Go. כל המאזינים שמסתובבת פה יפהפייה, שמה סיוון. כן, סיוון. והיא פיזיותרפיסטית, בתחווה איתך, והיא מתעדת כל שנייה במצלמתה. ידידה טובה עוד מימי דרום אמריקה. כן, כאן באולפן, בטח יהיה ביוטיוב, אני מניח. זה גם יהיה, כן, זה גם יהיה ביוטיוב. בבקשה. By my door, it never been this close before, never been so easy, but so slow. I've been shooting in the dark too long, when something's not right is wrong. You're gonna make me lonesome when you go. Dragon clouds so high above, I've only known careless love. It always hit me from below. Whoa! This time around it's more correct, right on target, so direct. You're gonna make me lonesome when you go. Purple clover, crimson lace, crimson hair across your face. You could make me cry if you don't know. Can't remember what I'm thinking of. You might been spoiling me too much love. You're gonna make me lonesome when you go. Flowers on the hillside looking crazy. Crickets talking back and forth in rhyme. Blue river running slow and lazy. I could stay with you forever, but never realize the time. Situations have ended sad, relationships have all been bad. Might be like Blaine and Rambeau, but there's no way I can compare. All them sing to this affair. You're gonna make me lonesome when you go. You're gonna make me wonder what I'm doing, staying far behind without you. You're gonna make me wonder what I'm saying. You're gonna make me give myself a good talking to you. I look for you in old Hallelujah, San Francisco, Eshtapula. You're gonna have to leave me now, I know. But I'll see you in the sky above, the tall grass, the ones I love. You're gonna make me lonesome when you go. Alright! פנטסטיקו, הנה, בוב דילן כאן, וזה לא בוב דילן, אורי רונן, תכירו, זה השם. נעים מאוד. זה לצפיר, ואתה הולך להופיע ביום שלישי הקרוב, ובואו תספר לנו על עוד, איך מפוחית, גיטרה, זה קצת קשה, לא? קואורדינציה מאוד מיוחדת שם בשביל זה. תשמע, גיטרה לקח לי הרבה זמן ללמוד, אני לא אשקר. איך שהיא מפוחית זה בא תוך כדי כזה, בטיולים שלי בארצות הברית וכאלה, אז זה בא לי בטבעיות, ומאוד הפתעתי ככה. קואורדינציה, אולי זה מהכדורסל, אני לא יודע. מנטלית לפחות. כן. גם פיזית. מה, תשמע, זה לא פשוט. כן, זה פשוט בא, וכאילו זה לא פשוט, אבל לי זה פשוט בא.
וככה התאמנתי והתאמנתי, וזהו, זה ממש ממש כיף. אוקיי, אז יש לנו שני סינגלים? כן. השלב הבא זה אלבום. החלום זה אלבום לגמרי. ותבטיח לי שיש שיר אחד בעברית. אולי זה יגיע מתישהו. תשמע, אני כתבתי קצת בעברית, זה במגירה, אז הכל יכול להיות. אוקיי, אז אם ככה אנחנו מאחלים לך הרבה הרבה הצלחה. תודה רבה. והשיר הבא, האחרון שילווה אותנו לסיום, הוא בלי מפוחית, כי אני רואה שאתה... לא, או עם מפוחית, אני מחליף את הסולם. אתה מחליף? כן. מה אתה מחליף? המפוחית הקטנה או את זה? זו הלהקה שלי, כן, זו הקטנה. קטנה וחמודה. ואנחנו, אם זה כך, זאת אומרת, עוד איזה בוב דילן בסביבה, נכון? זה... דומה. סגנון בוב דילן, אבל זה השיר שלי, מוזיקה שלי. מקורית. כן, זה הסינגל הראשון שהוצאתי. אתה מכוון לך את המפוחית? כן. והגיטרה כבר תהיה מוכנה תוך שנייה, והשם השיר? שם השיר נקרא Colorful Sparks. שאומר? זה שיר שנכתב על השבועיים המאוד מגניבים שהיו לי בסן פרנסיסקו. שבועיים? שבועיים. נראה לי שאתה מתגעגע לזה כבר. אוי, כמה שאני מתגעגע, היה לי כל כך כיף. קח אותנו לשם. יאללה. Thank you.
רבה. איזה יופי. אהבת? כן, זה מכניס אותך. לא יודע, מקליפורניה, אבל הסביבה שם. זה לוקח אותי למקום אחר, כן. כן, כן, בהחלט יוצא מן הכלל. תודה. וזה הזמן באמת להודות לך על כך שהגעת לאולפן, ועל זה שאתה עשית לנו את המחניים קצת יותר כיפיות בדקות האחרונות. שמח שנהנית. רוני, אני רוצה להודות לך שבאת, ואנחנו נשמח כשיצא האלבום השלם, או אפילו עוד איזה אלבום אחד, להזמין אותך שוב אלינו. לגמרי, תודה רבה. ביי.